אוקיי, אז בואו נדבר על המושג הזה, אדם ממוצע. נשמע פשוט, נכון? כולנו חושבים שאנחנו יודעים בדיוק מה זה. אבל מה אם כל מה שחשבנו הוא פשוט לא הסיפור המלא? מה אם יש הגדרה אחרת, הרבה יותר עמוקה וכן רדיקלית, שמסתתרת בתוך טקסט פילוסופי עתיק? ההגדרה הזאת עשויה לשנות לגמרי את האופן שבו כל אחד מאיתנו תופס את עצמו. אז בואו נתחיל מההתחלה. כשחושבים על המילה ממוצע, מה קופץ לראש? בדרך כלל זה מישהו שהוא, אתם יודעים, באמצע. לא לכאן ולא לכאן. וההגדרה הכי אינטואיטיבית, זאת שרובנו גדלנו עליה, היא בדיוק זאת, מאזן. חצי מעשים טובים, חצי ובכן חטאים. 50-50. זה נשמע ממש הגיוני, לא? הוא לא צדיק גמור, אבל הוא גם בטח לא רשע גמור, הוא בינוני. אבל מה אם אני אגיד לכם שההגדרה הזו פשוט שגויה? יפה. אז מכאן אנחנו צוללים ישר לתוך מה שאפשר לקרוא לו פרדוקס האדם הממוצע. וזה בדיוק המקום שבו ההגדרה הפשוטה והנחמדה הזאת של 50-50 מתחילה להתפרק לנו מול העיניים. והבעיה מתחילה כבר במקורות עצמם, שמציגים לנו סתירה שנראית בלתי אפשרית. מצד אחד, ישנה עצה מפורסמת, גם אם אתה צדיק, תמיד תראה את עצמך כרשע. למה? כדי למנוע גאווה. הגיוני. אבל אז, במקום אחר, מגיעה אזהרה חמורה. אל תהי רשע בפני עצמך, כי מחשבה כזאת גוררת עצבות, ייאוש, ובסוף חוסר עשייה. אז מה הולך פה? איך שני הדברים האלה יכולים להיות נכונים בו זמנית? ואם זה לא מספיק, כאן הסיפור מקבל טוויסט מדהים. מגיע רבא, אחד מגדולי האמוראים, ענק שבענקים, דמות מופת רוחנית, ואומר על עצמו, ככה, בפשטות, אני בינוני. תחשבו על זה רגע, הצערה כזאת, מאדם כזה, היא פשוט לא נתפסת. ופה בדיוק כל הקונספציה של 50-50 מתנפצת לרסיסים. הרי אנחנו יודעים מהסיפורים שרבא לא הפסיק ללמוד תורה לרגע אחד בחייו, עד כדי כך שאפילו מלאך המוות לא הצליח להתקרב אליו. אז איך אדם כזה שכל כולו קודש יכול להגדיר את עצמו כחצי-חצי? זה פשוט לא מסתדר. בואו נשים את זה על השולחן בצורה הכי ברורה. לפי ההלכה, אפילו עבירה שנראית קלה כמו ביטול תורה למי שיש לו זמן פנוי, הופכת אדם לפחות באותו רגע לרשע. רבא לא ביטל תורה, אף פעם. אז מתמטית פשוט אי אפשר שהוא יהיה חצי עוונות וחצי זכויות. אין מצב. מה שאומר, בהכרח שההגדרה של בינוני חייבת להיות משהו אחר לגמרי, משהו הרבה יותר עמוק. יפה. והפתרון לכל הפרדוקס הזה מגיע מרעיון אחד, שהוא פשוט מהפכני, רעיון שמשנה את כל כללי המשחק. כאן אנחנו חושפים את הסוד הגדול. זהו. זה המשפט שמחזיק את המפתח להכל. לא נפש אחת מורכבת עם צדדים שונים. לא. שתי נשמות נפרדות לחלוטין. שני כוחות עצמאיים שנלחמים על השליטה בתוך כל אחד ואחת מאיתנו. אוקיי, אז בואו נתחיל עם השחקן הראשון בזירה. הנפש שכולנו מכירים מקרוב, אולי קרוב מדי לפעמים. זאת הנפש הבהמית. היא הכוח החיוני של הגוף, הדלק שלנו. המקור שלה הוא רוחני, אבל מהצד שמסתיר את האור האלוהי, מה שנקרא קליפה. היא זו שזורמת לנו בדם, והיא אחראית על כל האינסטינקטים, על כל הדחפים הפיזיים. והניתוח הפסיכולוגי פה הוא פשוט מבריק. כל התכונות השליליות שאנחנו מכירים נובעות ממנה, והן מחולקות לפי 4 היסודות. הגאווה והכעס זה יסוד האש. הרדיפה אינסופית אחרי תענוגות, יסוד המים. הפתפתיה ההתפארות, דיבורי הסרק, זה האוויר. והכבדות, העצלות, העצבות, זה יסוד האפר. אבל, ויש פה אבל חשוב, בנפש היהודית, גם בתוך הנפש הבהמית הזאת, טבוע משהו טוב מיסודו, כמו למשל רחמנות טבעית. יפה. ועכשיו, בואו נעבור לכוח השני במערכה, הצד השני של המתרס, הנפש שמגדירה את כל מה ששואף למעלה. תקשיבו למילים האלה, זה פשוט עוצר נשימה. הנפש השנייה היא לא סתם רוחנית או טובה. התיאור שלה הוא חלק אלוהה ממעל ממש. כלומר, חלק ממשי מהמהות האלוהית עצמה. וההסבר פה משתמש במשל אדיר כדי שנבין. איך ילד נוצר? המהות שלו נמשכת כביכול ממוחו של האב. באותו אופן, הנפש האלוהית שלנו היא לא סתם יצירה של אלוהים, היא כאילו נמשכת ישירות מחוכמתו של הבורא. היא חלק אינטגרלי ממנו. ומכאן נובע ההבדל המהותי. אם הנפש הבהמית רוצה רק את העולם הזה, תענוגות, כבוד וכן הלאה, לנפש האלוהית יש רק רצון אחד, טהור מוחלט, בלתי מתפשר, לחזור הביתה, להתחבר מחדש למקור שלה, לאינסוף. אז עכשיו, כשיש לנו את שני השחקנים האלה על המגרש, הנפש הבהמית והנפש האלוהית, אנחנו סוף סוף יכולים לחזור לפרדוקס של רבא
ולהבין מחדש את כל שדה הקרב הפנימי שלנו. זאת נקודת המפנה. זה משנה את כל התמונה. המלחמה האמיתית היא לא על מה שעושים בפועל, היא לא על המעשים החיצוניים. המלחמה האמיתית, העיקרית, היא על השליטה במטע הכללי, במפקדה, במוח. השאלה היא מי מנהל את המחשבות. ועכשיו הכל מתחבר. בואו נראה את הפתרון המלא. צדיק זה מי שהנפש האלוהית שלו לא רק ניצחה במלחמה, אלא הצליחה להפוך את האויב, את הנפש הבהמית, לטוב. אצלו כבר אין מאבק. רשע זה המצב ההפוך. הנפש הבהמית פשוט השתלטה על הכל. והבינוני הוא הביבור האמיתי של הסיפור הזה. הוא נמצא במלחמה מתמדת, אבל, וזה אבל ענק, הנפש האלוהית שלו תמיד מנצחת בקרב על השליטה בביטויים החיצוניים, המחשבה, הדיבור והמעשה. המאבק בפנים קיים, אבל הוא אף פעם לא נכשל. כלומר, להיות בינוני זה לא להיות בינוני בכלל. זו גדולה, זו רמה מדהימה של שליטה עצמית. זה אדם שלעולם לא חוטא בפועל, אבל הרצון לחטוא, הדחף של הנפש הבהמית, עדיין קיים בתוכו במלוא עוצמתו, והוא פשוט כובש אותו בכל רגע מחדש. זה בדיוק מה שהתכוון רבא כשאמר על עצמו שהוא בינוני. וזו התמצית של הכל, זה הסיכום. הניצחון של הבינוני הוא לא בהשמדת האויב, זה לא קורה. הניצחון שלו הוא בבלימה מוחלטת של האויב בגבולות. הוא שומר על קו הגבול של המחשבה, הדיבור והמעשה, ומוודא שהם נשארים קדושים וטהורים. בזמן שבפנים, עמוק בפנים, המלחמה עדיין משתוללת. וההבנה החדשה הזאת על הבינוני כגיבור שנלחם תמיד ומנצח תמיד, משאירה כל אחד מאיתנו עם שאלה מאוד נוקבת, שאלה להתבוננות פנימית. אם שדה הקרב האמיתי הוא על השליטה במוח, אז שווה לעצור רגע ולשאול בכנות. בפנים, בקרב הזה, מי באמת מנצח?